לא דיברנו כל יום זה, אנחנו היינו יהודים, אנחנו קיינו, תראי, היה לנו את המסורת היהודית, משלוח מנות בפורים, וחגגנו פסח, ואפו את המצות אצלנו בבית, היה לנו תנורים, ובא מישהו מיוחד לאפות, והיה לנו כלים ששמרנו, ארון חדר כזה, זה, ובעיקר התקיימו הזכרות, אז בגלל זה כל הספרים, התאריכים של ההזכרות היו מאחורנית, אבל לנו היה גם תאריכי לידה. שאבא שלי כתב גם באנגלית וגם בעברית, אבל מאוד שמרו על ימי זיכרון, ותמיד זה לא היה חגיגה, אבל בשביל ילדים זה היה מלא אנשים, אז זה היה כמו חגיגה. כי גם בשלוב הגישו וכל זה שבועות, מה הם עושים את הליל, איך קוראים לזה? בשבועות, בליל שבועות. תיקון. תיקון, וכל הדברים האלה היו אצלנו בבית. בימי שלישי... אולי תלבושות מיוחדות? לא, בואי אני אסבר לך, כי בימי שלישי אמא שלי הייתה עושה קבלת אורחים, כדי ש... אז היו מכינים את הגינה הגדולה, והיו מכינים את כל הדברים הזה הכינו בבית. מיץ, מתפוזים, ממישמיש, זה הכל הם הכינו בבית. דברי... תפוזים ממישמיש? לא, זה וזה וזה, תלוי בעונה. כן. אבל לא היינו הולכים לקנות תפוזינה בחנות. אוקיי. ודברי מאפה, וירקות ופירות וזה, וגלידות למיניהם וכו'. ואז, והבית היה מתמלא אורחים, אבל אמא שלי אחרי שנה, שנתיים התעייפה ואמרה, אם כל היום, כל האורחים האלה באים אליי, אז מה אני צריכה לעשות יום מיוחד? כל המשפחה הייתה מסביבנו. סבתא שלי הייתה מרכז העניינים, את יודעת, לסבתא כולם באו, לסבתא כולם אהבו, זה היה באמת חיים מאוד... מאוד יפים, לא חיים של מועקה. מה את זוכרת על סבתא? סבתא שלי הייתה אישה שנתנו לה המון כבוד. היא הייתה אחראית על הבישול בבית, היא הייתה נותנת את הרשימה בבוקר לאבא שלי או לדוד שלי, מה ללכת לקניות, מה לשלוח לה, והיא הייתה מבשלת. אם אנחנו רצינו כסף, למשל, לבזבוזים, אז אצלנו השיטה הייתה לא. מה את רוצה לקנות? את רוצה לקנות זה וזה וזה וזה, לכי לסבתא שלך, בערב יהיה לה. היא נתנה כסף או שהיא נתנה את לא, היא נתנה ברשימה, אנחנו קיבלנו, ובאמת זה היה ככה. גם באבא שלי, אבא שלי המשיך את זה גם בארץ, עד שהוא למד שאנחנו צריכים אחרת, היה לנו חבלי קליטה, לא קלים פה. תכף נגיע לזה, רק עוד מילה על סבתא, היא גם נולדה בבגדד? ודאי, כל המשפחה שלי נולדה בבגדד. כמה דורות אחורה, את יודע? לא, לפחות על שלוש דורות. עשו פעם אצלנו מישהו דרך המשפחה של אמא של בן דודה שלי, הוא אמר שאנחנו בעצם ממוצא רוסי. אוקיי, שהגעתם לעיראק מרוסים. לא, לא אנחנו, לא יודעת. אם את רוצה את השורשים שלו, אני אתן לך גם. אוקיי.